פרשת בלק. מדוע ניתנה פרשה על שם של גוי? אין הרבה פרשות על שמות אנשים, אבל רואים חיי שרה, פנחס, בלק, יתרו. פה אנחנו רואים שהפרשה הזו היא פרשה של בלק. אם היינו מבינים שמדובר באדם אחד, אז היינו מבינים את הרעיון שאפשר לתת גם על שם של גוי. כי התורה לא מדברת רק על הקדושה העליונה, אלא גם על מה שקורה באדם. באדם יש גם את הצד של בלק, וגם את הצד של בלעם, וזה איזשהו כוחות בתוך האדם שמשחקים. אדם מאוד מאוד רוצה להיות מחשף גדול, להיות בעל קוסמויות גדול, כמה אנשים מוכנים לעמוד בתור כדי ללמוד נומרולוגיה, קריאת כף יד, חיזוי העתיד, לראות בקלפים מה יקרה, הולכים למגידי העתידות, הולכים לכל מיני בבות שיגידו להם מה יקרה ומה לא יקרה. אנשים מאוד אוהבים את הדילוג של היגיעה הגשמית ולבוא בקוסמויות. הנקודה הזאת מצויה באדם. למה? כי אדם בטבעו עצל. אבל אפשר להגיד משהו גם יותר מזה, שזה יותר מעצלות. זה באמת רצון לרוחניות. בלק מאמין שרוחניות קיימת. זאת אומרת, יש משהו מעבר לגשמיות. אם לא, הוא היה מתנהג כמו שמתנהגים היום אנשים שלא מספיק מאמינים בכוחות מעל הטבע. מה הם אומרים? הצבא ינצח. אם בלק היה מאמין שצבא צריך לנצח את עם ישראל, היה מביא צבא חזק. הוא לא הלך לחפש איזה ממלכה היא חזקה מבחינה גשמית, ואז אני אוכל לנצח את עם ישראל. אנחנו רואים שבלק ובלעם ידעו שיש כוחות מעבר לטבע, והם צריכים להשיג את הכוחות האלה, זה יכול לנצח. ובכל זאת, אנחנו רואים שעם ישראל מנצח בכוח גם הרוחני, לא רק בכוח הגשמי. אבל זה מעניין, גם הגויים יודעים שהכוח הרוחני בסופו של דבר מנצח. כתוב וישלח מלאכים אל בלעם בן באור. למה? אומר, למה הקדוש ברוך הוא נתן כזה כוח של עוצמה גדולה אצל הגויים? אז אומר, כדי שלא יגידו שעם ישראל, בגלל שהיה להם נביא כזה גדול, בגלל זה הם קיבלו את התורה והצליחו. לא בגלל זה. הנה, גם לכם יש נביא. שואל היהודי הקדוש מפשיסחה, רבוני מפשיסחה, אומר את זה בשם היהודי הקדוש. הוא אומר, הוא שואל, הרי זה לא תירוץ. בסופו של דבר, משה הרי יותר גדול מבלעם, הם אומנם אותו דבר, אבל עובדה, משה ניצח. אז מה עוזר? אומר לו, לא זה העניין. העניין הוא כזה. ומשיל על זה משל. אומר, פעם, הייתה לי בעיה בעיניים, והייתי צריך ללכת לרופא, להתרפא. אז הלכתי לאיזה כפר שאמרו לי שיש איזשהו רופא מומחה. וכשהגעתי לשם, שאלתי איפה הרופא הזה, אז אמרו לי, תדע לך, הוא אולי רופא מומחה, אבל יש פה, הוא לא נמצא כרגע בעיר, אבל אתה יכול לחכות לו עוד כמה ימים הוא יגיע, אבל יש פה אחד שעושה ממש קוסמויות, והמון אנשים נרפאים על ידו. אמר להם, מצד האמת, בכלל לא הייתי צריך לבוא לרופא, רק כתוב, רפוא יהיה רפא. מכיוון שהרפואה ניתנת מהקדוש ברוך הוא דרך הרופא, לכן אני בא לרופא, אבל אני מאמין שהקדוש ברוך הוא מרפא. אבל אם אתה אומר לי שכבר ללכת למעלה מהטבע, אז אני אלך לאדמור שלי. אני צריך ללכת לאדמור שלכם, של הכוח הרוחני שלכם. אם זה כבר כוח רוחני, אני מעדיף את הכוח הרוחני של ישראל. זאת אומרת, גם לגויים יש מגידי עתידות, רופאי אלילים, ולא שהכוחות האלה הם לא קיימים בטבע, הם קיימים. רק הכוח היותר חזק הוא כוח של הטבע שעובד בהרמוניה עם רצון השם. ואם לא, אז יש עוצמה אצל הגויים. אבל העוצמה היא לא כמו העוצמה של עם ישראל. הפרשה הזאת של פרשת בלק
מפגישה אותנו בהבדל בין אמת לעוצמה. הרבה אנשים חשים שאם יהיה להם עוצמה, ולא משנה במה הם חשים את העוצמה, אם הם יהיו גיבורי על, אם יהיה להם חרב גדולה, אם יהיה להם הרבה כסף, אם יהיה להם את הבית הכי גדול, או המכונית הכי יפה, או תהיה להם בלורית הכי יפה, ואם המראה שלהם על הקיר תגיד להם שהם הכי יפים בעיר, אז הם ישמחו מאוד, הם ירגישו עוצמה גדולה. אבל העוצמה הזאת, אנחנו צריכים לוותר עליה תמורת האמת, ולדעת שהיא רק אמצעי ולא מטרה. כאשר אדם עומד בפני שאלה פנימית, את מה אתה מעדיף? ושני הדברים עומדים בפניו. אני יכול להשיג עוצמה למשל, אבל בצורה של שקר. כדאי לי, הרבה בני אדם, בגלל האגו, רוצים את העוצמה, וכל החיים עובדים בשביל הכוח והעוצמה, ומבטרים על האמת. ופה הפרשה מראה לנו, בלק, בלעם, יש להם עוצמה גדולה. אבל האמת של עם ישראל, בלי שהם יודעים, מנסים לקלל אותם ויוצא ברכה. אדם צריך לשאוף לנקודת האמת, כשהוא שואף לנקודת האמת, הוא מנצח, אבל לא מיד. לוקח זמן עד שהאמת תופסת, כי אמת מארץ תצמח, והעוצמה לפעמים מרגישים אותה באופן יותר מיידי. לא צריך להתפתות לעוצמה, צריכים לחפש את האמת. רוב העולם החיצוני, רוב אומות העולם מחפשים את העוצמה. אדם ישאל את עצמו, מה השאיפות שלי? איך אני רוצה לראות את עצמי או את ילדיי? האם כאנשים יותר אמיתיים? או שלימודי הליבה שלהם, אם הם ירוויחו הרבה כסף, וילמדו מתמטיקה ואנגלית. פרשת השבוע אנחנו רואים גם את העניין של זמרי בן סלו וכוזבי בת צור, שבלעם הרשע בראותו שהוא לא יכול לקלל, מכיוון שלא נותנים לו מלמעלה. אז הוא מסיל להם עצה. הוא אומר, תראו, כוח התאווה מסית את האדם מדרך האמת. הם מאוד מאוד מאוחדים. התאווה של האדם גורמת לו לפירוד מאחרים. זה כמו חתול הפצועה, זה כמו אדם שיש לו תאווה גדולה, עושה הרבה דברים גרועים שמסיתים אותו מהיחד, כי הוא צריך את תאוותו. בדרך כלל זה התאווה הידועה, אבל יש גם תאוות אחרות. אבל הנה לנו בעניין של כוזבי בצור, שבאו אותם נשות מדיין למקומות מאוד לא צנועים, ויש שמתפתים לזה. בא פנחס ועשה בזה תיקון, אבל מזה נלמד שכשלאדם יש תאווה חזקה, הוא צריך את כוח המנעולה, כוח הכיפאון, הכוח לשלוט בתאוותיו וללמוד לעצור את תאוותיו. אם לא, זה ייקח אותו למקום לא ראוי. והיפתח השם את פי האתון. זה נראה לכם הגיוני שהאתון מדבר? טוב, השם יכול לעשות למעלה מהדעת, אבל זה התורה באה לספר לנו, תורה של חמורים? התשובה היא, זה רק סימן. היא באה לספר לנו שהצד החומרי של האדם הוא זה שבסופו של דבר לוחץ את האדם ומראה לו שאפילו מהצד החומרי לא כדאי לו. ובן אדם אפילו שהוא נופל מבחינה חומרית ומקבל מכה ונותנים לו מלחמה ונותנים לו שואה ונותנים לו, למרות זאת זה לוחץ אותו מאוד חזק, למרות זאת הוא לא עוצר ושואל, רגע, אבל מה באמת הבורא רוצה ממני? אלא הוא בשלו, הוא רוצה לקלל את עם ישראל, מחפש את השעה המדויקת, הוא יודע בבוקר אי אפשר לקלל אותם, למרות זאת הוא משקים בבוקר, הוא יודע מהצהריים רק אפשר, הדינים לא פועלים בבוקר, בבוקר עד שעת הצהריים יש חסדים, הדינים מתחילים, מאז שמתחילה לשקוע השמש, אז הוא מחפש בדיוק את הזמן הנכון, בדיוק את הרגע הנכון, את הרב הנכון שיתיר לו את התאווה שלו. למה צריך זה? אם יודעים מהי האמת, אתה לא מקשיב, אתה לא רואה שהחומריות כבר מדברת אליך ואומרת לך, ככה כבר אי אפשר. אתה רואה לאן זה לוקח אותך. וגם אז קשה לאדם.
וגם אחרי שהתגלה אליו, השם, הוא עדיין מחפש איזשהו דרך הזה שימצא בכל זאת לקלל את עם ישראל. כמובן שהוא מת בסוף. זה אחריתו של בלעם. לכן כל יהודי יחפש את הדרך שבה הוא שואל את עצמו מה האמת, לא מה העוצמה, לא במה אני הגדול, מה האמת. זה עיקר הפרשה. ואם אני אשיג את אותה אמת, אפשר לוותר גם על עוצמה. בסוף נגלה שהעוצמה נמצאת באמת. ואז משתלב לך הכל יחד. אבל אתה צריך להאמין בזה. שבת שלום.